אבל זה רחוק, אני לא רואה כלום. בחור, אתה עם הרגל. אני לא סוט עליי, אני נתקח כמה שעות, זה הכל, זה עשה עריכה. איפה אימא? תגידי! אי אפשר לעבור, תצמיד, הכל פרוס. לא יאמינו, למטה? אני עכשיו יש פה מעניין, למטה לבית שלי. בוא נעזור לך. את כל הכתבים מעבר לססלים. אין לי חוגר, אני משתמש. בסדר, תשמור ככה, תשמור עליה מבנה ככה, בסדר? אוקיי, אני מתחיל, בסדר? 100%, עושה, נכנס. פגע, היא מתרסקת.